השחקן הזה הקריב את הקריירה שלו בשביל זכייה במונדיאל. ב-2016 סמואל אומטיטי הגיע לברסה מיליון בגיל 22. עם חוכמת משחק, הנעת כדור טובה ורוגע, הוא היה הפרטנר המושלם לצד פיקה, והאוהדים כבר חשבו שההגנה שלהם בידיים טובות, אבל ב-2018 הוא סבל מפציעה בברך, והרופאים אמרו לו לעשות ניתוח ולנוח, אבל אומטיטי רצה לשחק במונדיאל ברוסיה, אז הוא לקח החלטה ששינתה לו את כל הקריירה. הוא בחר לא לעשות ניתוח, והוא שיחק עם הכאבים ולא נתן לברך שלו לנוח. הוא שיחק בכל משחק 90 דקות, ואפילו כבש את הגול ניצחון נגד בלגיה בחצי הגמר. הכל היה נראה טוב, כי הוא הניף בסוף את גביע העולם, אבל אף אחד לא ידע שזה יהיה הרגע שכל הקריירה שלו תיפול. כשהוא חזר לברסה הוא המשיך לשחק עם הכאבים, וממשחק למשחק הברך שלו הלכה ונשחקה. הוא בקושי שיחק בעונות הבאות, והרופאים אמרו לו שהוא חייב ניתוח, אבל הוא עדיין לא רצה לעשות, והוא האמין שהוא יכול להחלים בלי. וכל משחק, כל תנועה שהוא עשה החמירה את המצב, ובברצלונה אמרו שהוא לא כשיר אפילו להתאמן. הם השילו אותו לאלצ'ה באיטליה, ששם הוא הראה קצת יכולת טובה, אבל לא משהו שמתאים לקצב של ברסה. הוא סבל מכאבים תמידיים, והוא בסוף חזר לצרפת, לליל, ששם הפציעה שלו החמירה והזכות שלו נשחק לגמרי. הוא לא הצליח לחזור מזה, והשחקן שעד היום יכל לשחק בברסה, שהביא מונדיאל לצרפת, הודיע השנה בגיל 31 על פרישה.